אז מה אתה רוצה לעשות היום? אני לא יודע. אולי נעשה משהו מגניב או רע או מאוד טוב. אני לא אומר מה לעשות, אתה חייב לומר עכשיו. אוקיי. בוא נשחק. יאללה, אני שם את הקלף הזה. איזה קלף טוב זה. עכשיו זה עדיין תורך, אני באחרון. טוב, ואז אני שם את זה. וואו, הקלף הזה מאוד טוב. וואו, גם יפה. רגע, למה הוא מאוד אימאי? כן, מתי שאני שותה כל אז אני נוגע בקלף. מתי שאני שותה. רגע, אתה חייב לשתות עם היד שלך. כן, ככה אני שותה. במשפחה שלי גם. ואז האחרון שלי. צ'מפק! וואו, איזה קלף יפה. עכשיו זה תורי. הקלפים שלי יותר טובים מזה. תקבל את הדבר הזה, את הקלף הזה. ואז אני שם את הקלף הזה. ואז אני אקלף את הסם הזה. קלפים טובים. אבל אתה עדיין רוצה את זה? את מה? נכון, אמרתי לך את זה בבית ספר. נכון, אני עדיין רוצה את הקלף כזה, אבל עם הפנים שלו. כן, באמת רציתי את זה. שלום חברים, מה אתם עושים היום? רוצה לשחק איתנו בקלפים האלו? אמילי, ובא לי גם לשחק. אז תקנה קלפים. אבל אם אבא שלי אומר לא, אז תצעק עליו. אתה יודע, דומוני? אתה צודק. אפשר שתלכו מפה, כי אבא שלי הולך להיות פה. אוקיי. וגם עם הקלפים שלכם. אוקיי. טוב, אז מה? הגעתי לפה. אבל אפשר שתקנה לי קלפים כאלו מגניבים. איזה קלפים אתה מדבר? הקלפים המגניבים האלו. שזה זה וזה וזה. לא, אני לא קונה לך את זה. חייבים לשמור כסף. וזה יקר או משהו כזה. אני אעשה לך את זה. מה תעשה? אוקיי. אם אתה קונה לי אותו, כיף שמח, לא צועק. אבל אם אתה לא מביא לי אותו, כיף עצוב, כן צועק. אני לא קונה לך את זה, אני לא קונה את הקלפים האלו. אז זה כן או לא? זה לא. אוקיי, זה מה שאתם מקבלים. טוב, אז הגענו פה עוד פעם. טוב חברים, אני קיבלתי את הקלפים. קיבלת את הקלפים? נפתח אותם עכשיו. אתה תעשה את זה. אוקיי, פה נפתח אותם. אוקיי, קיבלנו את אותו קול. באותו... מה זה? וואו. באותו... איזה יפה זה. באותו... אוקיי. לא רע, הוא מפחיד. ועד אותו. אומייגאד, והוא בוני. מה? רק הוא. לא. הוא קיבל אותו. אני רציתי את הקלף הזה. תביא אותו. לא, זה קלף. כיף, אפשר את הקלף
לא, זה נראה טעם יפה. רגע, אני אביא לך את הקלף הזה. היי, זה שלי הקלף הזה, אבל אני אעשה לך הכל. לא, אני אוהב יותר את הסבא הזה. אני אעשה לך הכל, כיף, אני אעשה אותך הכל. רואה אותי? רואה את הקלף שלי. כן, אני רואה אותך. אני אביא לך את הקלף הזה, זה יותר מיוחד מזה. באמת. טופוני, אמרתי לך שאני יחשוב על זה. פליז. רגע, איפה הקלף שלך? זוכר שתמיד אכלתי את זה בבית ספר והלכתי למורה, כלומר לא למורה, כלומר לא הייתי בהפסקה, אני זוכר, אז איפה הקלף? גם שכחתי את זה, זה מאוד פה. למה שמת את זה פה? שיהיה טוב. תשים את זה במים, צק, אוקיי. תנקה את זה מהר. זה טוב. זה נראה כמו טוב חדש. תודה לאל. אז אפשר את זה? לא! ידעתי שהיום זה היום הולדת שלי. היום הילדת שלי, באמת. היום זה היום הולדת שלך? יום הולדת שמח. מה עשית לקלף? אבל זה היום הולדת שלך. רק תביא לי את הקלף בלי. לא! תחזיק את זה קוקי. תשתוק, אוקיי? אני אומר לך משהו. יש לי עיפרון בטוסק שלי. יש לי אוזניים גדולות לשמוע יותר טוב. יש לי עיניים קטנות, יש לי גם דבר כזה גדול לבן או משהו כזה. יש לי אוזניים עיגולים. אני לובש חולצה כחולה בלבנה, בחומה. אז למה? וגם יש לי זנב לחיות. אז תוציא את זה. אוקיי. זה עכשיו רע. לא רוצה יותר. אתה יודע מה חשבתי? נעשה את זה שנינו לי יש יומיים ולך יש יומיים. לא, תראה מה אני עושה. זה עכשיו לחצי. אוקיי, זה הבית שלי, זה הבית שלך. אני כועס. אני אגיד לך באמת, דובוני, יש לי את הקלף הזה. אני אעשה לך הכל, מקודם אמרת שתעשה לי הכל. אז זה יהיה הרבה זמן. בלי. אני שם עם הקלף הזה.